שלום חברים, אז כאשר נכנסים לשותפות עם מישהו, מכניסים מישהו לשותפות, צריך לשים לב להיבט הבא. נגיד שנכנסים לשותפות עם מישהו ונכנסים איתו נגיד לשותפות 50-50 וצריך עכשיו לקנות ממנו את ה-50% שלו, אז יכול להיות שהוא יגיד, תקשיב, אני השקעתי בעסק הזה עד היום 10 מיליון, הנה המסמכים, שים גם אתה 10 מיליון או שים 5 מיליון, אני השקעתי 10 מיליון, או שתשים 10 מיליון, או שתשים 5 מיליון, תקנה את החצי שלי, שזה אותו דבר. בקיצור, הפואנטה היא שהוא בעצם יגיד לך, תשקיע בעסק שלי, תקנה את החלק שלי, לפי כמה כסף שהשקעתי בעסק, שזה הגיוני, אם אני שמתי 10 מיליון, תשים גם אתה 10. יש בזה היגיון, שים מה שאני שמתי, מה שאני שמתי תשים גם אתה. האם זה נשמע הגיוני? אז זהו, שזה לא בהכרח הגיוני, כי אפשר לומר שהעסק שווה את כמות הכסף שהשקעת. אבל אפשר גם לומר שהשווי של העסק באמת הוא יכול להיות גבוה יותר, או גבוה פחות, מה שהשקעת, מה הכוונה. נגיד בן אדם בנה עסק, הוא השקיע בעסק 10 מיליון, אבל הוא עשה השקעות לא נכונות. ויכול להיות שהוא עשה השקעות לא נכונות, ורק השקעה אחת נכונה הוא עשה של מיליון, ויכול להיות שהעסק בסופו של דבר שווה מיליון, זאת אומרת, למרות שהשקעת בו 10 מיליון, אבל ניתן לקנות עסק כזה במיליון, זאת אומרת, עסק כזה כמו שהוא כרגע ניתן לקנות אותו במיליון, לא ב10 מיליון, זה נכון שהשקעת 10 מיליון, אבל העסק הזה שווה מיליון. עכשיו, זה נכון שאתה אישית ספציפית לא תרצה למכור עסק שהשקעת בו 10 מיליון, להכניס מישהו שותף ב50% תמורת 0.5 מיליון. כי אם העסק שווה מיליון, בשביל שיקנה שותף, הוא צריך לשים 0.5 מיליון לצורך העניין, או לשים נגיד מיליון, אבל אתה שמת 10 מיליון, למה שתרצה לתת לו את העסק שלך במיליון? אבל מה לעשות שאתה עשית טעות, אתה פשוט שרפת כסף. השותף שלך לא בכך צריך לממן לך את הטעות שאתה עשית קודם, זה נגיד כיוון אחד. זאת אומרת, יכול להיות שהעסק שווה הרבה פחות מהכסף שהוא השקע בו. עכשיו גם יכול הדבר הפוך. יכול להיות שבן אדם השקיע בעסק 10 מיליון, אבל העסק שווה 100 מיליון. גם זה יכול להיות, שזה מה שקורה בדרך כלל בסטארט-אפים, שבינם נגיד משקיע סכום, ואחרי זמן מסוים, העסק שווה פי 100 ממה שהוא השקיע בו כסף. אז יכול לבוא בן אדם ולהגיד לך, תקשיב, כמה כסף השקעת פה? השקעת בו כולה מיליון. אני מביא לך 0.5 מיליון, תכניס אותי שותף. אבל מצד שני, נכון שהשקעתי מיליון, אבל עכשיו העסק שווה 100 מיליון. ולכן החברים צריך לשים לב למשחק הזה בין כמה כסף הושקע בעסק, לבין כמה העסק שווה. זה שני דברים שונים, יכול להיות שהעסק שווה יותר או פחות מכמות הכסף שהושקע בעסק, ואת זה אפשר להכניס במסע ומתן, תלוי לטובת מי אתם, לטובת הקונה, לטובת המוכר וכו' וכו', ותחשבו על זה. ודן הסף, אפשר להיכנס לאתר, לכתוב שותפויות, הערכת שווי חברה, כל מה שעולה בדעתכם, ולקבל מידע נוסף, ושיהיה בהצלחה.